אנחנו רואים במטבח של סטפן, אלו רגלי צפרדעים. האמת, שנים לא ראיתי אותם, שנים. ואם לצרפתים היו קוראים פעם צפרדעים, הנה לכם בדיוק את העניין. אלו רגלי צפרדעים, לא להיבהל בבית. טעמם הוא מאוד עדין, דומה לבשר עוף. תשמע, סטפן הביא היום את אחד המרכיבים הצרפתים הקלאסיים שיש להם במטבח. לנו זה נראה כמעט כמו סטייה. מה זה כמעט? סטייה, לאכול רגלי צפרדעים. בצרפת נאכלות כ-80 מיליון צפרדעים בשנה. אתה יכול למצוא את זה בכל סופרמרקט. תראה איזה יופי. הוא מנקה אותם. הוא עושה עבודה מאוד מדויקת. הוא רוצה לחשוף את העצם. האסתטיקה של המנה חשובה לו לא פחות מאשר המנה עצמה והטעם. טכניקה מאוד צרפתית. אצל רונן אני רואה רן עבודה עם טונה אדומה שכנראה הוא יחרוך אותה, הוא יצרוב אותה, ישאיר אותה אולי חצינה כמו שבדרך כלל מטפלים בטונה. הטונה נראית מדהים, רונן יכול לחתוך אותה לרצועות. לדעתי זה הולך לעבור איזשהו סוג של צריבה ואחר כך ישמש אותו למנה הראשונה. במקביל, אני רואה את השף רונן טוחן עכשיו תבלינים במתחנה שלו. אני מזהה שם זירי כוסברה, פלפל, כמון אם אני לא טועה. זה נראה כמו משהו שהולך להיות הטיבול של הדג. אגב, אנחנו רואים משהו רן מאוד מעניין אצל סטפן. הוא כרגע צולע את הרגלי צפרדע במין... הוא בעצם בסוג של, סוג של קרמל של הדרים. יכול להיות שהוא יעביר אותם שני תהליכים את הרגליים של הצפרדע. הצלייה הראשונה, ואולי אחר כך הייתי מצפה ממנו שהם יהיו קריספיים, ואני לא רואה פה כרגע, הנה, בדיוק, הוא מעביר את זה למסננת בשביל לתת להם טעם, סוג של מרינדה חמה, טכניקה יפה.